בשורש של של שירה, שזה בא מראייה, משורו, כן? מהיכולת לראות במידה מסוימת למרחוק. כי אנחנו יודעים שזה קשור במעל הדעת, זה תשור עם ראש אמנה, זאת אומרת, היכולת לראות בעצם באמצעות הסתכלות העליון, ולכן זה מגיע כשלמות. אז זה אומר שאחרי שיש איזושהי התקשרות לשלושת השירות האלה, שבעצם שתיים מהם, אחת יש, זו שירה משותפת, שירת הים, זו שירה משותפת למשה ולישראל, שהיא שירה של גילוי, שירה של חסד, של התפשטות של, של הימין, בלי שיש איזה הכנה או כלי מוכן, שהוא באמת קורה ברגע היציאה, וזה צורה של התפעלות שמכינה אותם במידה מסוימת להליכה במדבר. ושירת הבאר זה שירת ישראל, שרי ישראל, עלי באר, אנולה, שזה באמת השמאל, אבל שמאל שעובד נכון מלמטה, כמו באר שנשאב מלמטה כלפי מעלה. זאת אומרת שזה באמת החיבור הנכון של החיסרון, של הצורך, שמשיג חיים על ידי העלייה. אז אם כך, די ברור לנו ששירת האזינו, שהיא בעצם שירה שמשה אומר אותה, היא שירת קו האמצע. אנחנו יכולים לראות שהאזינו זה שירת האיזון, אוקיי? שירת קו האמצעי, זה שיר שאנחנו, שהעובדים, המתקנים, אלה שמחפשים אחר הצדקתו של הבורא, זה השיר שהם ישירו. כי עד שהם ישירו אותו, השירה הזו היא עדות. Okay? אז זו שלמות שניתנת על ידי משה, וכבר בפתיחה שלה יש את האיזון בין הצורות שבהם היא יכולה להתקבל ולהיקלט על ידי השומעים. אז האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ אמרי פי. האזינו, נאמר, זה למי שקרוב. למי שקרוב הוא יכול באמת להאזין וגם לאזן את הדברים בתוכו, ולכן אפשר שיהיה דיבור. זאת אומרת שיש בו משהו גידי, משהו שיש לו חוזק, שהוא מחזיק. ותשמע, זה יותר שמועה, יותר מרחוק. תשמע הארץ, זאת אומרת, לאותם רחוקים שעדיין לא נאמר להם, אין את הגיד הקשה הזה של העבודה, כן, של לשמה. אז ותשמע הארץ זה עדיין על פי השמועה של ההתקרבות עם רפי, כן? אז אנחנו מחפשים בעצם, ואנחנו מבינים שמדוע לוקח אותנו אם ככה הזוהר בפרשת האזינו, זו הפרשה שבה נעשה הגילוי שנקרא הידרזותה, וגם שם בעצם אומר לנו רבי שמעון, בהידרא רבה כולנו דיברנו יחד, כאילו שרנו את שירת הגילוי יחד. Okay. ספר דצניות הזה באמת איזה ניסיון נסתר של השגה, אבל כאן בהידרזותה אני אדבר ואתם תשמעו. Okay. זאת אומרת, כמו בהסתלקותו של משה, שמתרחשת בתום הפרשה הזו, ואנחנו נגיע אל זה,
אני רוצה לקחת אותנו עוד לפני שאנחנו הולכים אל, אל הגוף הזה של, של ההדרזות והגילוי בעצם של, של השורש הגבוה של שלושת, שלושת המוחות אחד בתוך השני, של, של הראש של ערך אנפין שממנו יוצאות בעצם כל ההערות וכל התיקונים, 13 עמידות, כן? 13 מידות הרחמים שיוצאות והן הן בעצם החיים של של כל העובדים של של התיקון בכללותו. אז כדי ככה להיכנס יותר קרוב אל אל הפרשה הזו, אני רוצה להביא חלק ממה שהזוהר מנסה האופן שבו הזוהר מנסה לקרב אותנו אל, אל נקודת האיזון הזו, כן, אל המוזניים האלה, שמחזיקים את שני ההפכים האלה של התפשטות, התפשטות הגילוי, התפשטות החסד, והקריאה, עבודת האדם מלמטה. עבודת האדם מלמטה זה היחס שמשירה, שהשירה הזו, שהשלמות הזו של השיר שנשיר אותו בעתיד בגמר התיקון, או שישירו אותו כל המתקנים. כן? אבל כדי לשיר את שלמותו, זה לשיר את זה לגמר התיקון. כן? זה שיר שמלמדים את דור דעה. כן? את, את המקום של, של הדעת, זאת אומרת, המקום של הנגיעה, המקום של התענוג הסופי, שבעצם חוזר ונקרא בדרך כלל בין יום כיפור לסוכות, שגם כן סוכות עצמו כשלושת חגי תשרי מסמן את, את קו האמצע. אוקיי? אם יש לנו את ראש השנה כדין וכשמאל, ואת יום כיפור כחסד וימין, הרי סוכות עושה מזה, לוקח את זה ועושה מזה מסך, שכח ואור חוזר. זאת אומרת, עושה מזה כלי שיכול להדפיס ולגלות את ה, לא רק את, ה, את הנוכחות של הבורא בחיי האדם, אלא גם את השותפות, את ההתקשרות. כן? כי אנחנו יכולים לומר שמסך ואור חוזר זה צורת ההתקשרות של התחתון אל העליון על ידי זה שהוא מחזיק כסוכה, כזיכרון לאופן שבו בני ישראל יצאו ממצרים אל המדבר, ומה שהצל עליהם זה ענני כבוד. אילו העליון חוסה עליהם בענני כבוד, זאת אומרת, הוא חוסה עליהם בהסתרה, שזה הענן. כבוד זה אומר במשקל סגולי של מציאות. אז יש להם מין מבנה רוחני, okay, שזה הפנייה להאזינו, לאלה שהם, שרוצים ושעסוקים במבנה הרוחני שלהם, לעומת אלה שזה עוד בשמועה ושהם עדיין אין להם את, את המסך הזה שמתממש, שמתממש בסוכות, בציל דמיימנות, הצל האמונה. Okay? אז המתח שמתבטא בתוך זה, זה המתח שבין הצדק למשפט. Okay? שהמשפט זה, צורת החסדים, והצדק זה צורת, צורת הדין. Okay? וצריך להחזיק אותו יחד, וכשהוא מוחזק יחד, מתגלים, מתגלים הרחמים. אז זה זה האופן ש הצור תמים פעלו, אני קוראת בתוך האזינו, כי כל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אבל עכשיו אנחנו עוברים אל אל כלי הקבלה. שיחת לא, לא בניו מומם. צריך,
כאילו הפרשנות שמה פסיק אחרי שיחת לא. זאת אומרת, כל מי שרואה פגם והשחטה בכלי ורואה את זה באחר, הוא צריך להבין שזה שלו ולא שייך לאחר. כי זה שייך להאזינו, למי שמחפש את המבנה הרוחני, את המציאות, את האמת של המבנה הרוחני. אז זה הצורה שהוא צריך להבין, ששיחת לא, שכל השחטה שנראית לעיניו היא שלו, וזה לא מחוץ לו. אוקיי? לא בניו מומם. משום שהוא, זה נובע מתוך זה שהוא דור עיקש ופטלטול. אוקיי, עכשיו אני רוצה לעבור אל איזה נקודה מסוימת בזוהר האזינו, ואת הצורה שהזוהר מקרב את הפרשה הזו אל האיזון שנרכש באמצעות היחס שבין החברים. אוקיי? אז זה מתחיל באות רש חף בית, זה סיפור מסגרת קטן, שתמיד מבחינתנו סיפורי המסגרות האלה נותנים לנו פתח, נותנים לנו דרך, להבין דרך המעשה, דרך המעשה האנושי, שרוצה להידמות, שמחפש את הרוחניות ככבוד, זאת אומרת, כמשקל הסגולי של חייו, כבוד ככוח כובד, שנותן מציאות, שנותן אחיזה. Okay? אז אנחנו צריכים לשמוע את כל הרבדים של האופן, שבו הזוהר מגייס כל מילה, רותם כל מילה, אל המשמעות של שירת האיזון הזו, של השירה אל הקרובים. והשירה אל הקרובים היא דיבור, ויש בו קושי, משום שהוא צריך לעצב, הקושי הזה צריך לעצב את האפשרות שלהם להנחיל את זה כשלמות לאחרים. רבי יצחק, אם כך אנחנו מתחילים מהשמאל, מהגבורה, היה הולך בדרך, הוא פגע בו רבי חיה. בכלל המילה פגע מופיעה, אנחנו פוגשים אותה לראשונה ביעקב, והפגע במקום. מה המשמעות של המילה פגע? בוא נאמר בלשון הנפש, זה הכאיב, אבל גם בלשון הנפש, זה הוא הצליח לחדור למישהו אחר ולגרום לו איזושהי תגובה רגשית. Okay? אז כשאנחנו אומרים פגע, או שיעקב פגע במקום, זה אומר שהמעמד שלנו באמת צריך להיות בלעשות באחר מקום, כך שהכוונה שלנו, המחשבה שלנו, תמצא בו מקום פעולה, יכולת הרגשה בו. אז אנחנו שומעים, מה שאנחנו שומעים פה, זה שרבי חיה פוגע ברבי יצחק, מתי הוא יכול לפגוע בו? כשהוא הולך בדרך. כן? כשהוא הולך בדרך, וללכת בדרך, אז יש לנו את ההליכה, ואנחנו באים מפרשת וילך, ואנחנו יודעים שההליכה בדרך היא ברצו ושוב. אז הוא פוגע בו, הוא מוצא מקום להתגדר בו. זה המקום שבו אנחנו מוצאים באחר גם את ההשלמה שלנו. אז אני מחזירה אתכם לאופן שבו זה נאמר לכאורה, איך אנחנו צריכים להסתכל, שיחת לא,
לא בניו מומם. אוקיי? אז הפגיעה פה היא רצון וצורך של התקשרות. איך הוא מתקשר אליו? הוא אומר לו, אני רואה בפניך שבמשכן השכינה משכנך. כמו קדוש קדוש קדוש. שבמשכן השכינה משכנך. מה כתוב? וארד להצילו מיד מצרים. כתוב וארד, כי זה יעקב אומר. ארד היה צריך לומר. הרי הוו מיותרת. הוא משיב, וארד פירושו מתחילה. כי הוו, כוו ההיפוך, מהפך את העתיד לעבר. מתי? הוא, כשירד יעקב למצרים, ירד עמו הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, כשיעקב פוגע במידה מסוימת במצרים, הוא עושה שם מקום לקדוש ברוך הוא. במצרים. כי אחרת לא היה קיום לישראל במצרים. אוקיי? ולמה ירד? כדי להצילו מיד מצרים. שאם לא היה ביניהם, לא יכלו לסבול הגלות. כמו שנאמר, אמו אנוכי בצרה, אחלצהו ואכבדהו. אכבדהו, אנחנו שוב, מבינים שאכבדהו זה תן לו מציאות. אמר לו, ודאי, בכל מקום שישראל שורים, הקדוש ברוך הוא ביניהם. ובכל מקום שחכמי הדור הולכים, הקדוש ברוך הוא הולך עמהם. שכתוב, כי מלאכיו יצווה לך. מאין לנו? שכתוב, ויעקב הלך לדרכו. ויאמר יעקב, כאשר העם מחנה אלוהים זה. אתה נתחבר יחד ונלך בדרך שאני יודע שאנו הולכים למקום אחד, לקבל פני השכינה. דיינו, לאן הם הולכים לקבל פני השכינה? הם הולכים לרשב"י. אמר לו, ודאי כך. אמר רבי יצחק, למדנו שלוחי מצווה אינם ניזוקים, לא בהליכתם ולא בחזרתם. ואנו הולכים להתראות לפני הקדוש ברוך הוא, ואין אנו יראים. בעוד שהיו הולכים, אמר רבי חייא, כתוב, עכשיו הוא ממקם את עצמו בתוך רבי יצחק, זאת אומרת, עכשיו נעשית שותפות של ימין ושמאל. איך הוא ממקם את עצמו? על השירה. על הקשר בין שמיים והארץ, בין האזינו לתשמע, אוקיי? תשמע הארץ. בעוד שהיו הולכים, זאת אומרת, זה יכול לקרוא רק בנקודת האיזון שמניעה כאילו את שתי הרגליים האלה, את השמאל והימין. אמר רבי חייא, כתוב, אלה תולדות השמיים והארץ. השמיים הוא לכלול את הקדוש ברוך הוא. דהיינו, זה רמפין שנקרא שמיים. והארץ היא לכלול את הקדוש ברוך הוא, שהוא המלכות שנקראת ארץ. וכל מה שלמטה מן אצילות, דהיינו כל גימל עולמות, בריאה, יצירה ועשייה, הם נקראים תולדות השמיים והארץ. אוקיי? אנחנו יכולים לראות שגם בהאזינו, אם אנחנו לוקחים את זה במקרא הרמי, זה הייזון. זאת אומרת, זה זכר ונוקבה שמיים וארץ. כן? הייזון. אוקיי. אז כל מה שלמטה מן הצילות, אותם שלושת העולמות, בריאה, יצירה ועשייה, הם נקראים תולדות זון, תולדות השמיים והארץ שמהם נולדו.
דהיינו, מזרנפין ומלכות. אז הוא שואל אותו, אם כן, מהו בהיברעם? ולמדנו בהיברעם, דהיינו במלכות, ואתה אומר שהם תולדות השמיים וארץ, דהיינו גם מזרנפין. אמר לו, הכל דבר אחד, כי כשהשמיים שהוא זרנפין נתחברו עם המלכות, אז ה' הזו, שהיא המלכות הוציאה תולדות, ואלו נקראים תולדות השמיים והארץ. אמר לו, אם כן, במה עמדנו שבהיברעם היינו באברהם, שאותיותיהם שוות, שזה עניין חסד, כלומר, מה עניין אברהם לכאן? הוא אומר, הכל דבר אחד הוא, באברהם שהוא חסד, זה זרנפין שנקרא אברהם, שהוא השמיים, שהוא זרנפין, כי משם, מספירת החסד מתחיל זרנפין להתפשט. כלומר שהספירה הראשונה זרנפין היא חסד, ונמצא שהשם אברהם רומז גם כן על זרנפין כמו שם שמיים. ומה שאמרו בהי ברעם, היינו והארץ שיהיה מלכות, נמצא ששמיים וארץ נרמזים באותיות בהי ברעם, והכל דבר אחד הוא. זאת אומרת, הכל נשאל על נקודת האיזון שבו שמיים וארץ, זאת אומרת, גם היותם, הווייתם של צדיקים, של קרובים, שיש להם יכולת ההזנה הקרובה של לשמה, ואלה שהם יותר רחוקים, וזה בשמועה, שהם עדיין לא לשמה, צריך לה, הם שניהם צורות, כן, שצריכים להחזיק אותם יחד, כן, כי הם כולם דבר אחד. אוקיי? ולמדתי שכתוב אלה תולדות השמיים והארץ, ולמדנו עולם הזה נברא בהי שהיא המלכות, שכתוב והיא ברעם, בהי ברעם, ועולם הבא שהיא בינה נברא ביוד שהיא חוכמה, שכתוב ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן. Okay? שנהר, שזה נהרה היא אור, שהאור הזה בינה, אור יוצא מעדן שהוא חוכמה, להשקות את הגן, היינו גם את זרנפין וגם את הנוקבה, שהוא כולל את השמיים, שגם הוא נקרא נהר, ואת הגן שהוא הארץ. אוקיי? Okay? אבל אני רוצה להמשיך אל צורת ההתקשרות הזו שהיא חשובה לאיזון הזה. אז רבי יצחק עכשיו מנסה את ההתקשרות שלו. אמר רבי יצחק, עוד רש חפתת, כשאנו יושבים לפני רבי שמעון, נאמר הכל לפניו בגלוי. ואין אנו צריכים לכל זה. דהיינו, שאינם צריכים שם לחסות דברים בשמות וכינויים. אמר לו, אין רבי שמעון כשאר בני אדם, שכולם לפניו כמו שאר הנביאים כלפי משה. בעוד שהיו הולכים, אמר רבי חייא, כתוב, התשכח אישה עולה מרחם בן בטנה. מקרא זה העמידו. וכאן בפנימיות, מה פירושו? אמר לו, אם באגודת החברים לא נתמכנו בתמיכה, בביאור המקרא הזה, אנו מה נאמר? שזה כל השיעור של נקודת האיזון. מהי נקודת האיזון? נקודת האיזון היא המקום שמחזיק שני הפכים, שתי צורות התנגדות, בעצם במישור משותף, שזה מישור המסך. ואם אין אותו, אם באגודת החברים לא נתמכנו בתמיכה, בביאור המקרא הזה, מה נאמר? אז אני רוצה להראות לכם את האיגרת שבאה בעצם
מדבר בעל הסולם, אתם לא צריכים לפתוח את זה כרגע, מדבר בעל הסולם על, על הנקודה הזו של, של פרשת האזינו, אבל הוא מתחיל בתוכחה, אוקיי? והתוכחה שלו אומר, אומרת, והאמת אגיד, זה איגרת סמך ג', והאמת אגיד, אשר קיוויתי בטרם נסיעתי מביתי, אשר כל הגדיים שהנחתי, אסכה בשובי לביתי לראות אותם כמות ישים. על כן לקחתי על עצמי כולי, היי טלטול עד הגברה, וטרדות עצומות, okay? אשר מעודם לא טעמתי אותם, גם אפס קצהם. ובגלל הדבר הזה זכיתי באמת לישועה גדולה ונפלאה בעד כולכם. ונפתחו שערי שמיים עלינו בעזרת השם. אמנם, הפירוד והשנאה, שאין להם שום שורש זולת בקליפות ובשמרי הקליפות, הם היו באוחרינו ועשו הפרעות על דרכנו. כדרך שם מצאו הקליפות מקום להיגנב בהגופות ולהקם את הצינורות הקדושים. אין די מילה לפרש לכם גודל הגעגועים והצער אשר הסבותם לי בדבר הזה. ועודה ולא אבוש, שעד עתה לא הבנתי את עניין הארי ז"ל, אשר אני אצטער כך, כל כך, מסיבת המחלוקת שנעשה בין החבריה. אתה ראיתי שאין חכם כבעל ניסיון, ודי לחכימה. אמנם אקווה לתקן הכל בעזרת השם בשובי לביתי על הצד הטוב ביותר. אז זה המקום שבו בעל הסולם, כשהוא מגיע לפרש את העניין הזה של, של הקשר בין, בין הצדק ש, שזה על האדם, כדי להביא למשפט, להתפשטות החסד, והוא אומר, והעניין על דרך שנתבאר לאל, לאל סוד המשפט, שהוא סוד השראת האור על הפתילה. אני מזכירה לכם את, את נבואת ההקדשה, אני תפילה. זאת אומרת, אני פתילה, המקום שבו האור יכול להאחז. אז אם כך, סוד המשפט ששר מלמד משה את בני ישראל, הוא הצור תמים פועלו, האור פועל בשלמות, כי כל דרכיו משפט. אבל תפקיד האדם כדי לאפשר לאור הזה להתאפס, זה לעשות צדק. ולכן, סוד המשפט הוא סוד השראת האור על הפתילה, אשר זה המשפט צריך לעשות מקודם מצד האדם. היינו, בסוד הצדק, שמקבל על עצמו כל דין ומצדיק אותו. זה סוגריים, זה לא מן הכתוב. וכל עוד שאין מקבל את הצדק שיהיה ראוי לרחמיו יתברך, עדיין מחויב ונמצא בסוד המעשה הזה, וזה נקרא עשות, עשות משפט. וזה סוד הכתוב, הצור תמים פועלו, כי כל דרכיו משפט. אז היחס שמלמד אותנו הזוהר לפגוע במקום, ולא לראות את השיחת לו כמשהו ששייך, אלא לעשות מקום בליבו של החבר, כדי שיהיה שם המקום שאני אוכל להשפיע לו ולראות בו את השכינה. Okay. וכל מה שאני רואה כפגם, אם אני עושה מזה צדק ומצדיק את זה, יחד אנחנו יוצרים את האיזון שנקרא אותה הפתילה, ששם יכול להיאחז האור, שזה נקרא עמוד עד האמצעית. אז שוב, וכל עוד שאין מקבל את הצדק שיהיה ראוי לרחמיו, יתברך, עדיין מחויב ונמצא בסוד המעשה הזה, וזה נקרא עשות משפט, וזה סוד הכתוב, הצור
תמים פועלו, כי כל דרכיו משפט. ומובן שדבריו היו לדור דעה, אשר כבר זכו בסוד הכתוב, וימלא כבוד השם את כל הארץ. זאת אומרת, שרק האזינו, אלה שבאמת קרובים ברוחניות, יש להם את אפשרות הדיבור והראייה, בשירת האזינו, לראות בכל מקום את פועלו. לראות את השלמות של בכל מקום, בכל אדם, את שלמות פועלו. ועל כן מוכיח אותם בעת ההסתרות, הלא ראוי לכם להבין שאין כאן חס וחלילה חושך ורשע כלל, אלא הצור תמים פועלו ומלוא כל הארץ כבודו. וכמו שכבר ידעתם סוד המשפט, כך צריכים להבין שגם הצדק של אתה הוא בסוד המשפט. ואין עוול חס וחלילה בכל מעשיו, יהיה מי שיהיה. היינו כמו שנאמר, כי כל דרכיו משפט, והמבין יבין. אז אנחנו חוזרים אל רבי חייא ורבי יצחק, כן? שמביאים את ה את ה את את מה שהיה אפשרות לגילוי וחמק, משום שעוד לא היה מפגש, ורק במפגש הזה זה יכול להתקיים. רק המפגש שלהם עושה אותם יחד פתילה. אמר רבי יצחק, שאם באגודת החברים לא נתמכנו בתמיכה, אז אמר לו, הנה שמעתי כל אחד שרמז לי באור המקרא ביום אחד שהייתי הולך בדרך, ולא ידעתי מי אמר, ואיני יודע הדבר. ובו רואה, זין ימים היו שהייתי חולה על זה, ולא טעמתי משהו. ועתה אני הולך אל המאור הקדוש, שיאמר לי, אולי אזכור. אמר לו רבי יצחק, אולי היה זה באותו יום, הם יוצרים רקמה של זיכרון משותף. אולי היה זה באותו יום, שהיה הולך רבי אלעזר אל חמיו, ואותו יום הלכתי עמו, והנה נזכרתי בדבר. בוא ראה, כך אמר רבי אלעזר משמו של אביו. אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, מיום שנפלנו בגלות, הקדוש ברוך הוא עזב אותנו בגלות ושכח אותנו. זה שכתוב, ותאמר ציון עזבני השם, והשם שכחני. אמרה השכינה, את תשכח אישה עולה, וכי ישראל הנקראים בנים, כמו שנאמר, בנים אתם להשם אלוהיכם, וכי אפשר לשכוח אותם? מרחם בן ביטנה, גם אלה, הוא כמו שנאמר, ואנוכי נטעתיך סורק, כולה או כולו זרע אמת. גם אלה תשכחנה, שכתוב, אלה תולדות השמיים והארץ, ואנוכי לא אשכחך. מכאן שהקדוש ברוך הוא אינו עוזב את ישראל לעולם. עוד הוא אומר, שזהו סוד עליון. הנה דברים אלו אחוזים בשמי, שיש שכינה. וכמו שהקדוש ברוך הוא אינו שוכח שמו, כי הוא הכל, כך הקדוש ברוך הוא אינו שוכח את ישראל, כי הם אחוזים בשמו ממש. נתרגש רבי חייא, אמר, ודאי זהו הדבר ששמעתי ושכחתי. ברוך יהיה הקדוש ברוך הוא שפגשתי אותך וידעתי הדבר, גם ידעתי מי הוא ששמעתי ממנו. Okay? זאת אומרת, שגם שהוא היה הארץ והמלכות ועכשיו הוא בשמו הוא התקרב, ועכשיו זה,
זה בקרבה, בהצדקה. אוקיי? עכשיו, עכשיו אנחנו מאגדים את הכל, את רבי חייא ורבי יצחק, לתוך מקום אחד, אל תוך המערה. אוקיי? הוא אומר, בוא ראה. באותו יום ששמעתי את הקול שרמז לי הביאור הזה, רצתי 4 מילין ולא מצאתי. מי הוא שאמר זה? אמר לו רבי יצחק, שהוא משום שנכנסנו במערה אחת, ורבי אלעזר נח שם שעה אחת. קרא עליו רבי חייא, אלו המקראות, דהיינו על הזמן שזכה להיות עם רבי אלעזר במערה. אז יבקע כשחר אורך. אז תקרא והשם יענה. אז תתענג על השם. אז עכשיו יש לנו את כל השלושה של רבי אלעזר, שמייצג את גמר התיקון ולעתיד לבוא, הם מתכנסים יחד באותה מערה. וכדי לסיים את בוא נאמר, את הסיבוב שלנו מסביב לגן, ובאמת לא נגענו באפס, אפס קצהו של, של השירה הזו. אני רוצה לסיים בפסוקים המסיימים את פרשת, את שירת האזינו, את הפרשה הזו. וזה עניין הסתלקותו של משה. זה קרא המפתיר, עוד פסוק ממתת. ממתת, אנחנו חזרנו לתורה, לספר דבר, כן, פרק למד ב', פסוק ממתת. וידבר הוויה אל משה, בעצם היום הזה לאמור, עלה אל הר העברים הזה, הר נבו, אשר בארץ מואב, אשר על פני יריחו, וראה את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל לאחוזה, ומות בהר אשר אתה עולה שמה, ויאסף אל עמך, כאשר מת אהרון אחיך בהור ההר, ויאסף אל עמיו, על אשר מעלתם בי בתוך בני ישראל, בימי מריבת קדש מדבר צין, על אשר לא קידשתם אותי בתוך בני ישראל. כי מנגד תראה את הארץ, ושם לא תבוא אל הארץ אשר אני נותן לבני ישראל. על אשר לא קידשתם אותי. מה העניין של של ההקדשה, ומתי בעצם אפשר יוכל או יוכלו אהרון ומשה להיכנס לארץ ישראל. הם יוכלו להיכנס כאשר המטה או אותו חרב שאיתה מקים תהפוך לאותיות ולדיבור. זאת אומרת, כאשר באמת יהיה מיזוג ברחמים, בדיבור, בזיב של ה של החרב, של המטה, שעליו חקוקות האותיות, שמה שיפעל בו זה האותיות בשלמותן. האותיות בשלמותן היא בשירה הזו, בשירה שנקראת לכל בני העולם. האזינו, קרבו, אזנו את הבריאה ואת הרצון לקבל שלכם במסך ואור חוזר. שבו אתם יכולים ליצור התפסה על הקיום של רצונו להיטיב לנבראיו כמציאות משותפת. ואז כל הבריאה יכולה לשיר את השירה הזאת. Okay. זה.